יאללה, התחלנו בעזרת השם סדרת בניין אמונה. הסדרה היא סדרה שנתית, זאת אומרת בעזרת השם עד קרוב לשירות הצבאי היא אמורה להימשך בעזרת השם, וממילא יהיה לנו 20-30 שיעורים. יש ככה הרבה עבודה שאפשר לעשות ביחד בעזרת השם. תראו, יש הרבה ספרי אמונה סביבנו, וכבר למדתם חלק מהספרים האלה ועוד תלמדו בעתיד. יש ספרי ראשונים, ספרי יסוד, יש ספרי אחרונים, יש של אחרוני זמננו ממש, וכל יום שאנחנו מדברים עוד נכתב כנראה עוד ספר, וכשאמרתי את זה אז בטח נכתב עוד אחד, וכשנצא מהשיעור אז יצא עוד אחד. אז ברוך השם, יש הרבה ברכה, יש הרבה שפע, יש ספרים שהם הולכים בדרך יותר רציונלית, יש בדרך חסידית, יש בדרך קבלית, יש בדרך נפשית, יש ככה רבים רבים הם הסגנונות, רבים הם הצבעים שספרי האמונה השונים צבועים הם. ומה שלעניות דעתי חסר זה את לקחת את הכל או חלק גדול ממה שיש מוצרות האמונה שלימדונו רבותינו בכל הדורות, ולייצר איזושהי משנה סדורה שנותנת מבט רוחבי על הכל, אבל גם שיורד לפרטים. מבט שמדבר מצד אחד בשפה פשוטה, מצד שני מציב בפנינו רף גבוה, כפי שיאה לנשמו דור הגאולה. וזה הציר שבו נרצה ללכת. מצד אחד להגדיר את הדברים בצורה מאוד ברורה ופשוטה, מצד שני להציב לעצמנו רף גבוה של עבודה, של לחיות את האמונה בעיקר, שזה שינוי שצריך לעבור היום מללמוד אמונה, ללחיות את האמונה. יש קצת פער לפעמים בין היכולת שלי לדבר אמונה, לבין איך אני מתנהג, חושב, מרגיש בפועל, כשאני נקרא לדילמות בחיי האישיים. האם אני חי אמונה, או שאני רק יודע לדבר הרבה אמונה, כי למדתי הרבה ספרים. אני רוצה שנלמד את הדברים באופן כזה, שיעזור לנו לא רק ללמוד אמונה, אלא לאסוף את הידע לתביעה פנימית של חיים, לחיות אמונה. אז בעזרת השם, בשביל שזה יקרה, צריך להתחיל מהבסיס, ואז להיכנס יותר ויותר פנימה. לכן, ארבעת השיעורים הראשונים יהיו בסיס. מה זה אומר בסיס? אנחנו נלמד קודם כל מה זה אמונה ומה זה לא. נמשיך ונלמד נושא שני, מי זה אלוקים ומי זה לא אלוקים. ויש הרבה טעויות בדברים האלה, הרבה. אצל רוב הדתיים הם טועים בהגדרת המושג האלוקי. אז מה זה כן ומה זה לא. מתוך כך נראה מה אנחנו בכלל רוצים להשיג כשאנחנו לומדים אמונה, למה אנחנו משקיעים בזה כל כך הרבה. וגם כאן נמצא כמה תשובות מפתיעות אצל גדולי ישראל. ובעזרת השם, מתוך כך נוכל לסלול את הדרך עצמה. אז כבר תתכוננו, ארבעת השיעורים הראשונים זה מבוא כזה שדוקר את נקודות הליבה של הבניין האמוני, ועליו אנחנו נבנים, בעזרת השם. שאלות עד כאן? אנחנו ניגע בהרבה ספרים. קצרה יריעה מלנקוב את שמותם, שמותיהם. אתה תראה, הרבה ספרים, ראשונים ואחרונים, קבליים וחסידיים, ויש הרבה. בסדר? אני הצעתי לכם מה אתם רוצים ללמוד, אם רוצים ללמוד ספר מסוים, או סדרה, אז באמת היתרון בסדרה, שזה הרבה, נוגעים בהרבה ספרים, תוך כדי. אתם תראו הרבה דברים שנלמד, פתאום יזכיר לכם מה שראיתם בכוזרי, בנפש החיים, ברמח"ל, בקדושה וטבע, ברב שרקי, בזה, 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 זה כל מיני דברים שזכרו. אבל אנחנו כאילו נעשה את זה מסודר, נהפוך את זה לשיטה, לבניין, כמו שאמרנו, ואז דברים יתחברו. זה הרעיון. הרעיון הוא בסדרה כזאת, שזה באמת זכות, שאפשר כל שבוע ללמוד את הנושא הזה, בצורה יסודית. אז זה באמת להפוך את דברי התורה, שזה מה שאנחנו אומרים, תורת השם תמימה משיבת נפש. כשהיא תמימה, כשהיא שלמה,
כשדברים מתחברים אחד לשני, וזה לא רק אוסף של ספרים, אז היא משיבה את הנפש. זה השאיפה. טוב, אז יש פה דף מקורות, מי עוזר לחלק מימין ומשמאל? אחד לכל אחד, אחד לכל אחד. כן, אז יאללה בואו כבר תוך כדי. את האמצע. הנה זה עובר. שתיים. הנה זה עוד עובר שם. השני עובר עוד. מה זה זה? אז פה הם קיבלו את זה פה? מה זה זה? אוקיי, יאללה, רואים את המקור הראשון? אומר מדרש תנחום בפרשת שופטים, אמר רבי סמלאי, תרי"ג מצוות נאמרו לו למשה בסיני, בא דוד והעמידם על 11, שנאמר השם יגור בהולך, כן, המזמור הידוע, הולך תמים, פועל צדק, דובר אמת בלבבו וכו'. אז כבר כאן רבי סמלאי אומר, תשמעו, 613 מצוות, זה העקרונות. זה הכללים של התורה. זה הערות רוחניות שבונות את היחיד ואת האומה ומשלימות את המציאות. אבל גם 613 זה לא הכל. כי אם אני הולך למשנה, אז זה כבר ממש ים. זה הרבה יותר מ-613 מצוות. זה כבר דרבנן, זה הלכה למשה מסיני. זה הרבה הרבה דברים, כלומר יש יותר מ-613. אם אני הולך לאוקיינוס התלמוד, אני מקבל הרבה הרבה יותר מ-613 עקרונות, יסודות, הנחיות. אם אני הולך לתורת הראשונים והאחרונים, המקובלים והחסידים, אני מגיע כבר לקוסמוס ביחס לאוקיינוסים, שזה ממש טיפה בים. זאת אומרת, גם שאומרים 613 זה אחרי שצמצמנו, כי באמת התורה רחבה מן הים. באמת, אני הרי לא הייתי כאן כמה חודשים בישיבה, איזה חופשונת ככה בקטנה, פנסיה בקטנה. ואז כשחזרתי ביומי הראשון, הסתכלתי ככה על הספרים בבית המדרש, ככה מקרוב ליטפתי כל ספר, ככה געגעתי לספרים של בית המדרש, זה הספרייה הזאת, הספרייה, איזה שעה ככה. זה שעה, ואז נפלה בי חלישות הדעת. אמרתי, איזה עם הארץ אתה? כל כך הרבה ספרים לא למדת. מתי תלמד את כל זה? הרי אתה צריך ללמד. אז איפה יישאר לך זמן ללמוד? הרי מבחנו של רם בישיבה זה לא מה הוא מלמד, זה מה הוא לומד שהוא לא מלמד. וזה קשה. גם אני צריך לקבוע עיתים לתורה. זו משימה לא פשוטה. היה לי חלישות הדעת. ואז אמרתי לאשתי, ואז חזרתי בתשובה. ואמרתי לעצמי, לא, אל יחלש ליבך. לא עליך המלאכה לגמור. הרי מה המטרה של כל הספרים האלה? שאני אהיה יהודי טוב, כדי שנהיה צדיקים, שיהיה לנו יראת שמיים, שיהיה לנו מידות טובות, שנהיה מחוברים לבורא, מחוברים לעם ישראל. אז אמרתי לעצמי, את זה אני משתדל לעשות כל יום. כמה שאני מצליח. אז אמרתי, אז אנחנו בסדר בעזרת השם. בסדר, כל הספרים, באמת הכל מעניין, הכל מדהים, הכל זה עומקים, הכל זה טירוף של אפשר לבלוע. אבל בכן, בנחת, בנחת. קודם כל שאדם מתקדם מתוכו. הספרים מסייעים לזה. אז לא צריך להילחץ שיש הרבה מה ללמוד, הרבה ספרים, הרבה עניינים. גם רבי סמלאי הוא קצת מרגיע, הוא אומר, תשמע, יש המון, אבל 613 זה המרכז, דוד המלך מרגיע עוד יותר, הוא אומר, רק 11 דברים, מה הבעיה? תקחו את המזמור הזה של דוד המלך, תקראו את המזמור, תקיימו מה שכתוב, וסגרתם עניין. זה הלב של כל התורה. אם תחיו את זה, אשריכם, זה דוד המלך, יותר ממנו. אבל יותר מזה, נכון בהמשך, בישעיה עמידן על 6, שנאמר הולך צדקות, עובר מישרים וכולי, אפשר לראות במדרש את כל הדבר. אז רק 6 עקרונות ליבה, זהו זה. כן, הכל בשביל זה. בא מיכה ועמידן על 3,
שנאמר, אגיד לך אדם הטוב מה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט אהבת חסד, את מהלכת עם אלוקיך. בעמוס, עם עידן על שתיים, שנאמר, כי כה אמר השם, דירשוני וחיו. לא צריך להבין פה כל דבר, כמובן, אני לא אכנס לכל פרט. בחבקוק, ומידן על אחת. שנאמר, וצדיק באמונתו יחיה. כן, רק משנים אותו היום. איש, כן. צדיק באמונתו יחיה. זה לא יאומן המדרש הזה, כי לכאורה, עכשיו אצל חבקוק היית צריך לפגוש עכשיו איזה משפט מטורף, שלכל העם מקיף את הכל. ומה אומר לנו? משפט שגם הבת שלי הקטנה יודעת להגיד אותו. אני לא הייתי צריך את הנביא חבקוק שיגיד לי דבר כזה. זה כל ילד בגן יודע. צדיק באמונתו יחיה. מה אנחנו בלי אמונה? מה בלי אמונה? אין כלום. הרי זה פשוט. צריך את הנביא חבקוק עם כל המדרש הזה, שהוא יגיד, זה הלב של הלב של הלב, שאתה עושה את זה, זהו. יש בחד. אז צריך להבין, מה זה צדיק באמונתו יחיה. וזה מה שאנחנו רוצים ללמוד. כשאני אומר, אני מאמין בהשם, למה אני מתכוון? קודם כל, מי זה אני? מי זה אני? לא, צריך ללמוד. יש ספרי מוסר, יש ספרי מידות, יש ספרי קבלה, מי זה האדם? איזה? אתה רוצה לממש את עצמך. מה עצמי שלך? שאותו כל כך דחוף לך לממש. מי אתה בכלל? אתה מבין מה זה אור אינסוף? מה זה אומר שיש בך? טוב, צריך ללמוד. אני מאמין, מה זה אמונה? מה זה לא אמונה? בהשם, מי זה השם? מי זה השם? מי זה השם? זה משהו שאפשר להגדיר אותו. טוב, אז אם אפשר להגדיר אותו, אז זה כאילו לא קיים מבחינת האדם. כי דבר שאי אפשר להגדיר אותו, הוא גם לא קיים מבחינתנו. אנחנו חייבים איזושהי הגדרה, משהו שאפשר לאחוז. אחרת זה... עוד נדבר על זה. לכן אנחנו אומרים שאם אנחנו נבין את המושג אמונה, קודם כל, אמונה, אז אפשר להתחיל לנסוע, להתבונן בדברי חבקוק. בעצם בארבעת השיעורים הקרובים, אנחנו רוצים להתחיל להבין את מה שחבקוק אמר. בעצם זה ארבעה שיעורים להבין למה צדיק באמונתו יחיה, זה השורש והתכלית והייעוד של האדם. זה ארבעה שיעורים ילמד, את המשפט הזה של חבקוק זה היה ברור, ואנחנו צריכים קצת לפתוח את זה, לפרק את זה. אז זה מה שנעשה, בעזרת השם. נלמד את דברי חבקוק. בסדר? לכן, הנושא של היום, כמו שאתם רואים, זה מהי אמונה, כמו שאמרתי. אז מהי אותה אמונה שאנחנו תמיד מדברים עליה, מכוח האמונה הזאת הצבנו את חיינו, שינינו את אורח חיינו, מההשכמה ועד השינה, מכוח האמונה הזאת אנחנו מוכנים לפעמים להרוג, כמובן במסגרת מלחמת מצווה וחלילה אפילו להרג, לפעמים אפילו נהיה מוכנים חלילה למסור את הנפש על שלוש עבירות חמורות שבתורה, כלומר אמונה זה משהו שהוא מאוד מאוד מעצב ובונה את החיים בצורה מאוד מסוימת, עד לכדי נטילת החיים, אז זה משהו מאוד עוצמתי, אז כשאתה אומר שאתה מאמין, למה אתה מתכוון? שאתה מרגיש את השם? שאתה מרגיש אותו? בינינו, מי עכשיו מרגיש את השם? שירים את ידו. עכשיו, הוא מרגיש את השם. מה תתביישו? מי מרגיש עכשיו את השם? כן? מרגיש, מרגיש, אה? מרגיש כאילו ככה? לא, לא ככה. מרגיש את השם. מה זה מרגיש? זה טוב שמרגיש אותו. שמרגיש אותו. מרגיש? אה? לא, איך מרגיש, אתה ממש מרגיש את זה. מה, בתפילה? לא, עכשיו. מי מרגיש את השם עכשיו? השתבח שמו. לא יודע, אני אומר לך שכן, דבר איתו אחר כך. לא, כי כדאי לעשות את אלוקים זה משהו אלילי. אלוקים זה לא משהו. אז זה כבר נוגע בשאלה נוספת, אז מה זה אלוקים? מה אני אמור, אם בכלל להרגיש, מה זה אומר שאני מאמין בו, טוב, אז מה זה אלוקים שאני אספר לעצמי מה אני אמור לחוות, טוב, אז צריך לדבר גם על אלוקים, ברור, זה הסוגיה הבאה, לא בכדי, אבל קודם כל האמונה, זה ברור שזה לא משהו שאני אמור להרגיש, כמו שעוד רגע נדבר, כי אנחנו לא מרגישים, למרות שאנחנו מאמינים,
גם לא בטוח שיש לנו את כל ההוכחות השכליות לקיומו. אולי יש לנו חלק, אבל למרות שאנחנו לפעמים לא זה ולא זה בצורה שלמה, אנחנו בכל זאת מאמינים ועובדים את השם ומשנים את חיינו לפי האמונה. אדם שיתבונן בנו מהצד, יגיד, אתם משוגעים, אתם לא מרגישים, זה לא בשכל ודאות מוחלטת, איך אתם מעצבים ומשנים את חייכם לאור האמונה הבלתי נתפסת, בלתי לא מוגדר, לא נתפס, לא... אז באמת, בואו קצת נפרק את זה. ברור, בלי ודאות, דבר שמשנה את החיים, להרוג ולהרג, ממש זה כאילו, נכון? שם נמצא חייב בוודאות, חייב להיות. חייבת להיות. זה ממעיד מרתוח. נכון, נכון, אתה צודק, אני קצת אמשיך את דבריך. יש תפיסה, בוא נגיד שתי תפיסות לא נכונות, ואז נגיד מה היהדות אומרת. כי בכל זאת יש גם דברים שמסתובבים בעולם בשאלה ששאלנו עכשיו, ואתם שומעים אותה לפעמים אצל כל מיני אנשים, זרמים, במיוחד בעידן ה-New Age שמחפש רוחניות, שמיובט הרבה מהמזרח וממקורות זרים, לפעמים יש בלבול. אז בואו נגיד גם מה לא נכון. אז יש אנשים שאומרים שהאמונה היא רגש. זה רגש. היום קוראים לזה חוויה דתית. ככה נהוג להגיד. ככה מקובל במערב לפחות. לדבר על החוויה הדתית. מה מסתתר מאחורי המושג? חוויה דתית. מה זה אומר הדבר הזה? חוויה דתית היום במערב, הכוונה, זה התנסות רגשית של היחיד בסוג של קשר עם אלוקים. כלומר, לשיטתם, האדם הדתי או האדם המאמין, זה אדם שסיפור חייו הוביל אותו לחוות חוויה רגשית בקשר שלו עם איזה משהו שהוא מגדיר כאלוקים. דבר שני שהם אומרים, רק נפש דתית יכולה לחוות חוויות דתיות. כלומר, לשיטתם זה גם סוג של אנשים. רק אנשים שהם יותר אמוציונליים, שהם נולדו ככה, כלומר שיש להם אפשרות לפתח רגשות דתיים, אצלם תמצא חוויות דתיות. אבל אצל אנשים אחרים שהם יותר סקפטיים, ביקורתיים, מאוד רציונליים, מאוד חושבים, מאוד עצמאים, אין להם, ככה הם יאמרו, נפש, זה אנשים בלי נפש דתית. לכן הם לא יכולים לחוות חוויות דתיות שחווים העם שבסתות, כן? כל הבבונים מנשקי הקמעות והמזוזות. זה יכול להיות אחד הטריגרים, יש כל מיני טריגרים, כן? אני לא אמרתי שאין הרבה, בסדר, אבל קשה, בסדר, אין בעיה, ממילא הם ימשיכו ויגידו, השיטה הזאת אומר שגם המצוות זה צורך נפשי של היחיד, זה צורך נפשי של מי שחווה חוויה דתית. ומה המצוות הן לא? הן לא מוסר אלוקי, שיטתם. הן לא מפתח לתיקון האדם, החברה והעולם. לא, זה צורך שצריך לתת מענה למי שחווה חוויה דתית. למה לשיטתם צריך רבנות, למשל צבאית בצהל? כדי לתת מענה לחייל הדתי, כלומר שחווה חוויה דתית, והוא צריך לעשות איזה דברים של כשרות וכל מיני, לתת מענה לצרכים שלו. כן, זה לא התפיסה היהודית, כן? תפיסה היהודית היא שהמצוות, הן בונות את הצבאיות, הן בונות את הגבורה, הן בונות את מוסר הלחימה. בפורום מטכ"ל צריך לשבת, הרב הראשי דרגת אלוף. הפצ"ר מקבל את דרגת אלוף. הרב הראשי תת אלוף. למה? הוא מתחתיה. למה? מה זה הפצ"ר? מה זה הפרקליטה הצבאית הראשית? היא המוסר, היא הערכים. מה אתה מבסוטי, דידיה? היא תיקון החברה, היא תיקון הצבא, היא מערכת הערכים שמנחה את צהל, היא מנחה את צהל כל היום עם כל מיני דפי, זה שהיא מוציאה להם לחיילים, איך להרג יותר מהר, כן? זה היא. אז היא דרגת אלוף. היא, הרב הראשי תת אלוף. כי הרב הראשי הוא לא אמור לעצב, המצוות, התורה, לשיטתם, לא אמורה לעצב את רשות הרבים, את צהל, את מערכת המשפט, הכלכלה, את חיי התרבות, את ה... לא, צרכים של היחיד, חוויה דתית, הדתי, יש שוויון, נתת לכל אחד, כמו שדואגים לדרוזי, לצ'רקסי, לבדואי, דואגים להם, צריכים לדאג לדתיים האלה, זה הרב הראשי. זה התפיסה היום לצערים, שימו לב,
זה ממש התפיסה היום, הדבר הזה. זה נובע מהתפיסה שאמונה זה רגש, וחווים אותו אנשים מסוימים, וצריך לתת להם מענה. מה אתה רוצה שיפגעו? מה שיעלבו? אז צריך לתת להם. אבל פורום מטכ"ל, מה זה קשור אליהם? המצוות לא אמורות לעצב את החברה לשיטתם. כן. מה, כן, אבל בוא נדבר מה שנוגע לענייננו. כן. כאילו לא דתי, לא חילוני, לא כלום. אדם משבוע מבחוץ לגמרי, הוא מסתכל קבוצה של חילונים, קבוצה של דתיים, קבוצה של דרוזים, וכו' וכו' וכו'. הוא אומר, כמו שצריך לטפל בהם וצריך להתאבלק, אני רוצה להיות דתי. בסדר, אני יודע ש... נו, בסדר. אבל, כן, וגם מצד שני, אתה לא רוצה גם לעלות, אתה רוצה גם לעלות על אחד השני, אתה לא רוצה שהדתיים יעלו נכון. לך בכלל להיות דתיים. בסדר. אז כאילו, נותנים את הצורה של, כמו שאתה אמרת, של... ניתן לדתיים את זה ככה, ניתן לכם את זה ככה, ככה הוא לא יעלה, הוא לא יעלה. אתה רוצה בעצם להסביר את נקודת האמת בשיטתם? זה מה שאתה בא להגיד? כן, אבל כאילו שזה מרגיש... בסדר, אין בעיה, אני לא אומר שאין נקודת אמת. יש נקודת אמת, הבעיה היא אחת, שהצבא הזה הוא צבא... טוב, זה גם שאלה. לא, השאלה מה זה מדינת ישראל, כלומר זו שאלה יותר עמוקה. האם מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי? ואז הצבא הוא צבא יהודי, על פי אמות מידה של יהדות, של מוסר אלוקי, וכל המצטרפים אלינו, הם מצטרפים אלינו. נותנים להם זכויות, אנחנו אוהבים אותם, מעריכים אותם, את הדרוזים וכולם מעריכים אותם מערכה גדולה, הם מצטרפים אלינו. אבל הם לא הצבא, הם לא העם. אבל אם אתה אומר שהעם הוא כל מי שגר פה, כמו בארצות הברית, כמו באירופה, יש מוסלמי, יש נוצרי, יש זה, וכולם אותו דבר, כן? אז זה לא מדינת הלאום של העם היהודי, טוב, אז זה כבר משהו אחר, אז רק צריך לדאוג שאף אחד לא ייפגע. אז יש פה מחלוקת, נו, בסדר, ידוע. נכון? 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 זה קשור גם לזה. אבל בואו לא נעוף יותר מדי לסוגיות, אבל זה קשור גם לזה, אתה צודק. טוב, הלאה. בדתות של אומות העולם, בדתות של אומות העולם מצאנו הרבה את התפיסה הזאת שצריך לא לסמוך על השכל כשמדברים על דת, על אמונה. התפיסה הדתית הרווחת היא שצריך להאמין בצורה עיוורת ולא צריך יותר מדי להפעיל את השכל כשאתה מדבר על אמונה, כי זה משהו יותר רגשי. הנצרות למשל הלכה עם זה מאוד חזק. אחד מאבות הכנסייה הנוצרית שחי במאה החמישית, שהוא בעצם הוגה הדעות של הכנסייה הקתולית, קראו לו טורטליאנוס, והוא אמר את המשפט הידוע בלטינית, קויה קרדו אבסורדום, כלומר, אני מאמין כי זה אבסורד, כלומר, זה ממש אפילו עוד יותר כאילו, עוד יותר, אני מאמין כי, לא למרות, כי זה אבסורד, מה זה המשפט הזה? הוא בעצם אומר אמירה עקרונית, אמונה במהותה, היא הפך השכל אפילו, זה כוח חיים אחר לגמרי. הרי אנחנו יודעים שהכנסייה הנוצרית קיימה את אמונתה לתיאולוגיה, שאלוקים הפך לעובר קטן וחמוד בגוף של בתולה, מריה, נולד, עבר מסכת איסורים כל חייו, אז שהצליחו להורגו, להרוג את אלוקים, ואז הוא חזר להיות אלוקים. עכשיו הסיפור הזה הוא כל כך לא הגיוני, להגיד דבר כזה על אלוקים, שהוא נולד כבן אדם, ואז הצליחו להרוג אותו, כאילו איפה אתה, לא היית אלוקים הרגע? לא יודע, משהו הזוי. זה כל כך לא הגיוני, אמר טורטליאנוס, זה כל כך לא הגיוני, ולכן זה חייב להיות נכון. כך הוא אומר. זה משפט מוזר, הוא אומר, זה כל כך לא הגיוני, קיצור איזה בליל מוזר של משהו. בכל מקרה, במאה ה-19, כשהעולם המדעי התפתח והרקיע שחקים, הדבר הזה פגע מאוד קשה בכנסייה הקתולית למשל, וחיזק מאוד את הכנסייה הפרוטסטנטית. כי יש הרבה הבדלים ביניהם, אבל זה כבר במאה ה-16, שאירופה התחילה להתחלן, כי היה את כל הרנסנס, והתפתחו, העולם נפתח מחדש לחשיבה, לעצמאות, ליצירה, וכן הלאה, וזה, והכנסייה הייתה נגד כל פיתוח אנושי כמעט, ורצה להשאיר את כל הכוח אצלה, אז אירופה התחילה להתחלן, ואז הגיע מרטין לותר, לא קינג, של ה-Let my people go, מרטין לותר, המאה ה-16,
שהוא ייסד, שינה כמעט את כל עקרונות הכנסייה הקתולית, ייסד את הזרם הפרוטסטנטי, אמר הוא בעצם מרחיק את ישו מהמגרש, את הגורם האלילי, החזיר כוח לאנשים, שינה הרבה הרבה עקרונות, הכניס את השכל לחשיבה ולזכות לפרש את כתבי הקודש, והמון המון שינויים שהתאימו לרנסנס, כן, וכן הלאה. לכן הכנסייה הקתולית מאז, וגם במאה ה-19 עוד יותר, הולך ופוחת כוחה, כנסיות ממש מתרוקנות, למולן הפרוטסטנטיות עולה, והזרם העולה ביותר בעולם המערבי היום זה האבנגליסטים, וזה בגלל הקמת מדינת ישראל. שזה זרם, זה זרם של הפרוטסטנטים. זה מה שנקרא נוצרים אוהבי ישראל, כלומר הם אומרים שהשיבה ציון היא חלק מהתגשמות חזון הנביאים הנוצרי, שהוא שלב בדרך לחזרתו של ישו. ולהתנצרות העולם. לכן צריך לתמוך במדינת ישראל ללא כל סייג. זה לפני בערך 200 שנה, האבנגליסטים. זה היה של טראמפ. טראמפ, נכון, המפלגה הרפובליקנית, כל הבסיס, הבייס שלה, זה האבנגליסטים. לכן הם תומכים בנו. איך קוראים לזרם הזה שלא מאמין, כאילו כביכול אמר שעם ישראל לא שוב בארצו? שהוא לא ישוב? זה הקתולים לכאורה, שהם גם עשו בפועל כדי לגמור עלינו. הוא מאוד מאוד נחלש, מאוד. הכנסיות שלהם כמעט ריקות. טוב, לענייננו, העיקרון הבלתי שכלי לאמונה מקובל לא רק בנצרות, זה גם באסלאם, זה בבודה, בודהיזם, הינדואיזם. פעם איזה יהודי חזר מאיזה מנזר בודהיסטי, שם איך קוראים לו, לא יודע, אמר כל מיני דברים, הוא שאל אותו שאלות, אז הגורו, אז הגורו אמר לו, תגיד לי, אתה יהודי? אמר לו, כן. אמר לו, רק אצלכם שואלים שאלות על האמונה ועל הזה, הוא אומר, לך, תלמד את אצל העם שלך, לא שואלים פה שאלות, כלומר, זה לא צריך עכשיו להבין את הדברים ולשאול למה ואיך אתה יודע. אבל הבודהיזם זה לא ממש דת, זה יותר כאילו, אין להם אלוהים שם, אין להם אפילו אלוקים, אני חושב, כאילו. כן, בלי להיכנס לזה. הם יותר באמונה כזאת, כאילו, איזה אמונה דרך. נכון, כן, אצל כולם יש איזושהי רוח גדולה, תקרא לזה עין, תקרא לזה רוח, תקרא לזה אינסוף, תקרא לזה הטבע. יש איזה משהו שהוא גדול יותר מחוויית החיים הקיומית שלנו. כן, אבל זה מאוד שכלי דווקא. הם יחסית לאחרים, יכול להיות. הם מאוד כאילו במציאות, אין להם יותר מדי דברים קיומיים, אין להם מלאכים, אין להם את הדברים. טוב, בסדר, לא ניכנס עכשיו לכל פרט. לא ניכנס לכל פרט, ככה אני ראיתי כתוב, ובסדר. בעיה שנייה בהגדרה של האמונה כדבר רגישי, זה שהרגש הוא כוח חיים מאוד נזיל, מאוד מאוד משתני. כן? זוגיות שנבנתה על התאהבות, בדרך כלל השפה לקרוס, כי התאהבות היא כוח חיים זמני. ואם אין בסיס עמוק יותר, שכלי, נשמתי וכן הלאה, היום אתה בחיים חבר שלך בחברות הכי גדולה, מחר אתה כועס עליו, עשת איזה שבוע, שבועיים, אתה קצת ככה. היום אתה בסדר עם הבורא, אתה ברגש חזק כלפיו, הוא פינק אותך, הרגש שלך אז, מחר הוא דווקא משהו אחר חטפת, והרגש שלך מאוד מאוד כואב ודואב, ואז אתה כועס על הבורא, ואז אתה לא מאמין. כלומר, רגש, אם זה רק רגש, אז האמונה הייתה צריכה להשתנות כל הזמן, אצל האדם המאמין, להשתנות ממש בקיצוניות, כמו שרגשות משתנים בקיצוניות. לכן אי אפשר לבסס דווקא על הרגש, אבל בואו נתקדם. השיטה השנייה אומרת שאמונה היא שכל. זו הגדרה לכאורה יותר חזקה מההגדרה הקודמת, כי שכל הוא דבר קבוע, יציב. הוא גם אפשר להעביר אותו לזולת. הרי ההגדרה הקודמת שאמונה היא רגש, זה היה הנשק של האתאיסטים, כי הם אמרו, אמונה זה עניין אישי. אי אפשר להעביר את זה הלאה, זה רגשי, אי אפשר להעביר את זה הלאה, זה רק למי שחווה חוויה דתית. אבל עכשיו שאתה אומר שאמונה היא שכל, שכל, טוב, זה יותר חזק, זה יותר יציב, זה יותר חזק, אפשר לדבר על זה, אפשר למסור את זה, אפשר לשכנע את זה, אפשר להשתכנע מזה, וכו'. מצד שני, הבעיה עם בשכל, כידוע, זה שאין ודאות בשכל, מה לעשות? השכל לא יודע לייצר ודאות. השכל יודע לייצר סבירות גבוהה. מי שקצת למד מדע, יודע את מה שהמדע אומר כל הזמן, איינשטיין דיבר על זה המון, אבל הוא לא היחידי, שהיום אנחנו, מאז המאה ה-16, עובדים עם, זה מדע אמפירי, בשונה מהמדע האריסטוטלי הקדום שהיה אפריורי, לא משנה עכשיו כל ההבדלים.
מדע אמפירי זה 400 שנה האחרונות נגיד, דקארט, זה אומר שהשיטה הניסויית, אנחנו מנסים כל הזמן דברים, מנסים ככה, עושים ניסויים, בודקים איך החומר עובד, איך זה עובד, איך הפרוטון עובד, איך המתכת עובדת, איך זה, איך הפה, איך שם, מניחים אקסיומות בלתי מוכחות, מה שעובד עובד, מעבירים את זה לטכנולוגיה, מייצרים דברים. אם משהו לא מסתדר, מחזירים את זה למעבדה, בודקים מחדש, מגלים משהו חדש, שמים פלוס במקום מינוס בנוסחה, מוסיפים 9 במקום 7, עושים עוד כמה תהליכים בנוסחאות, משנים קצת האקסיומות, הדבר הזה מוליד מדע מעשי, המדע מתפתח עוד קצת. כלומר, המדע לא יודע לעמוד, להבין את המהות של מה שהוא עסוק בו. כל חומר שהוא, כל כוח שהוא. הוא לא יודע להגדיר את המהות, מה שנקרא את העצמות. הוא יודע להגיד איך זה מתנהג, איך זה מופיע במציאות כזאת, מציאות כזאת, זה אמפירי, זה ניסיוני. אין ידיעה במהות הדברים באמיתתם, לכן המדע כל הזמן משתנה. אם הייתה ידיעה במהות, באמיתה, אם זה היה ודאי ומוחלט, אז היינו כבר יודעים הכל, והיינו מגיעים למקסימום, וזהו. אבל אתה רואה שכל מדע שיש היום, או 10-20 איזה, שנה, שנתיים לפעמים, אפילו יום-יומיים, בטח עשור או שתיים, זה כבר משהו שזה כבר בפח הזבל, ויש דברים אחרים לגמרי, לגמרי אחרים, בכל תחום שאתה נוגע. אז, וזה, ממה זה נובע כל הדבר הזה? מזה שהשכל, הוא לא יודע לייצר ודאות, סבירות, הסתברות, לכן קשה לומר שאמונה, שהיא בעצם משען החיים, כמו שאמרנו בהתחלה, היא נשענת רק על שכל, לא יכול להיות. דבר שני, כמו שאומר הפילוסוף בכוזרי, מה הפילוסוף אומר? הפילוסוף אומר שאדם שהוא לא מאמין, חסרה לו ידיעה. כאילו חסרה לו ידיעה שכדור הארץ נייד, והשמש נייחת, סטטית. חסרה לו ידיעה, עבור הפילוסוף, אדם שלא מאמין, זה אדם שחסרה לו ידיעה, כי לפי הפילוסופים, אמונה זה ידיעה, זה שכל. עונה לו מיד החבר, שהוא רבי יהודה הלוי, מה שנראה לי אמרת בהתחלה, עונה לו מיד החבר, רבי יהודה הלוי, אומר לו, אם אתה אומר שאמונה זה רק ידיעה, ומי שחסרה לו, חסרה לו איזה ידיעה, הוא אומר, אז איך זה יכול להיות שהמוסלמים והנוצרים, הם מוכנים ממש להרוג אחד את השני? על האמונה שלהם, אתה רואה שעבורם אמונה זה חיים, זה הכל, זה בסיס הקיום, זה התכלית, בלי זה אין חיים. הוא אומר, הייתכן שזה רק עניין של ידיעה, או חסרונה, יש כאן משהו הרבה הרבה יותר עמוק. לכן קשה לומר באמת שזה שכל, כן? גם לפעמים אתה מוכיח למישהו את אלוקים, נגיד שאתה תותח, מוכיח למישהו בשכל, הוא יכול להגיד לך מה, זהו? אז מה, זהו? עכשיו אני צריך להיות דתי כאילו? זהו? אז אתה אומר מה? כן. אבל התחושה היא שזה לא מספיק. אז אתה אומר רגש, אני רוצה להגיד יותר מזה. רצון, כוחות חיים יותר עמוקים. בקיצור, נכון. נכון, אנחנו רוצים, את מי אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו. אתה רוצה אל שנוגע בך. אתה רוצה אל שאתה חווה אותו, לא מספיק לך אל שהוכחת אותו בנוסחאות מטורפות, וזהו, אי אפשר לערער, זה לא מספיק. לכן ברור שהאמונה היא הרבה יותר מעניין שכלי. מצד שני, אנחנו לא מזלזלים בהוכחות שכליות, כי הן חשובות. כי לפעמים הדת נתפסת או המאמינים, כי אנשים לא חושבים, לא רציונליים, רק האתאיסטים הם חושבים. לכן כן חשוב לבסס גם על השכל. אבל לדעת שזה לא יכול להיות המשען העיקרי, יש כאילו משפט יהודי שהוא מקבילה לאמירה הנוצרית, שאומר, שמעתם פעם את המשפט, האמונה מתחילה במקום שבו השכל נגמר. שמעתם את המשפט הזה? זה, זה, זה נאמר קצת במחוזותינו, נכון? זה משפט יפה כזה, נכון? חמוד. האמונה מתחילה, משפט הגיוני, הגיוני. האמונה מתחילה במקום שבו השכל נגמר. זה... אתה אומר, כן, אני ישר נזכר בטורטליאנוס, שאמר, אני מאמין, כי זה אבסורד. זאת אומרת, אוקיי, כשיגמר לי השכל או ההבנות, שם אתחיל להאמין.
זאת אומרת, כאילו אמונה ורציונליות והבנה, זה לא הולך ביחד. ככה לכאורה עולה. אז השאלה מה זה אמונה? השאלה מה זה אמונה? נראה לי מה שעשית מתכוון זה שהשתדלות וביטחון. כאילו עד שאתה מבין מה אתה עושה, אתה משתדל כמה שאתה יכול, ואתה עדיין מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא מאמין גם שלא. אבל מהרגע שאתה עשית כל מה שאתה יכול, ואתה... בסדר, עזוב עכשיו באופן מעשי. בסדר, זה אפשר לדון מעשי. אני רק אומר, ברמת האמונה, האמונה מתחילה במקום שבו השכל נגמר. הוודאות. כאילו יותר מגיע לוודאות. הוודאות. הוודאות היא חייבת להיות מעל השכל. מעל השכל, כן. כי החושים שלנו מוגבלים. כן. וחייב להיות משהו שהוא לא מוגבל. משהו ודאי, כאילו אתה לא יכול להרים. כן. יש בזה קצת. אוקיי, אז מן הסתם, הרבה משפטים חכמים, יש בהם נקודת אמת, גם אם הם לא צודקים. אז גם את זה, אנחנו נסביר את זה, רק צריך עוד קצת ללמוד ונסביר. אז באמת אחת הפסקאות החשובות בעניין הזה, זה מקור מספר 2, אומר הרב קוק במאמרי ראייה, זה פסקה מאוד ידועה, יש מלא פסקאות בנושא ברב קוק, אבל בוא רגע נראה את זה. מקור 2 מאמרי ראייה, אומר הרב קוק, האמונה היא לא שכל ולא רגש, הוא שולל את מה שאמרנו, אלא גילוי עצמי היותר יסודי של מהות הנשמה. שצריך להדריך אותה בתכונתה, בתכונתה. כלומר, צריך להדריך אותה על פי תכונתה. זה לא בככה. וכשאין משחיתים את דרכה הטבעי לה, איננה צריכה לשום תוכן אחר לסעדה. היא לא צריכה אף אחד, לא שכל ולא רגש. אלא היא, האמונה, הנשמה, מוצאת בעצמה את הכל. אבל בעת החלש אורה של הנשמה, ואז ממילא גם של האמונה, אז בא השכל והרגש לפנות לדרך. אבל גם אז צריכה היא לדעת את ערכה, כלומר של האמונה, שלא משרתיה השכל והרגש הם הינם עצמותה. אל תתבלבל, הוא אומר לך, נכון שאנחנו משתמשים בכוחות החיים הללו באמונה שלנו, נכון? אבל אל תתבלבל, זה לא עצמותה. וכשתהיה קבועה באיתן מושבה, האמונה, אז יצליחו השכל והרגש בפינוי הדרך, ובהמצאת האמצעים השכליים המוסריים, המסכלים את המכשולים מעל דרכה. מאחר ואשתי אוספת אותי עוד דקה, 42 שניות, ואסור לי לאחר, אז אנחנו נעצור פה.